אהלן. חשבתי להתחיל בסיפור אמיתי. איך אפשר שלא לדבר על הילדים שלנו, נכון? זה תמיד כזה הכי קל לפתוח. אז יש לי בת שתיים, בת שנתיים וחצי, ולפני כמה ימים היא אמרה לי, אבא, בבוקר, על הבוקר, אני רוצה לאכול קורנפלקס על הספה. עכשיו, אני הלכתי לקרב שידעתי שאני אפסיד בו, וניסיתי לחנך אותה ולהגיד, בואי נאכל קורנפלקס במטבח. היא הסתכלה עליי עם העיניים הכחולות הגדולות שלה ואמרה לי, למה? איזו שאלה חזקה זאת, למה? זאת כאילו שאלה סקרנית כזאת. עכשיו, אנחנו מבוגרים, אנחנו יכולים להתמודד רק עם כמה רמות של למה. הרמה הראשונה, אנחנו יכולים להתמודד איפשהו אנחנו מאבדים את הדרך. נגיד, למה? כי אם את תאכלי את הקורנפלקס על הספה, אז את תעשי קטם. הספה תתלכלך. למה? כי חלב זה סמיך וזה עושה כתמים. למה? כי כשהפרה עושה חלב, אתה מתחיל ללכת לאיבוד. תחשבו על הלמה הזה. איזה יצר סקרנות יש לילדים. אנחנו בתור מבוגרים, או כשאנחנו מתבגרים, אנחנו קצת מאבדים את היצר סקרנות הזה. אנחנו מתחילים לקבל דברים כמובנים מאליהם, למרות שאנחנו יודעים שמשהו מקולקל, שמשהו דפוק. אתן לכם דוגמה. מכירים את זה שאתם יוצאים מהשדה תעופה? לא משנה אם זה נתב"ג או לונדון. ויש 75 מוניות בתור, 75 אנשים בתור שמחכים להיכנס למוניות ועדיין לוקח שעה. זה משהו מקולקל. עכשיו, אנחנו לא יודעים להגיד מה, האם זה הסדרן לא עושה את עבודתו, האם אנחנו לא שאלנו את השאלה, האם המערכת דפוקה, משהו פה מקולקל. עכשיו, יש גורו אמריקאי שנקרא סט גודין. והוא קורא לתופעה הזאת, It's broken. אז הרשיתי לעצמי לתרגם את זה לעברית, וקראתי לזה מקולקל. ויש כמה סיבות לזה מקולקל, לדברים שמתקלקלים. אחד, אנשים שאומרים, זה לא באחריותי. שתיים, לא ידעתי. שלוש, לא אכפת לי. לדוגמה, זה לא באחריותי. מישהו עשה את השלט הזה, מישהו כתב אותו, מישהו אחר תלה אותו. שניהם אינטליגנטים, אבל זה לא היה באחריותם של אף אחד מהם להגיד, ביחד זה לא הגיוני. אוקיי? מאצלנו. אתה מדמיין לעצמך את הנהג שמגיע, רק לא יפו! בסדר? זו הסיבה הראשונה. הסיבה השנייה זה לא ידעתי. זה לא באמת אשמתו, הוא לא ידע ששלט אחד צריך להיות מודבק עם הפנים אלינו, ושלט אחד עם הפנים לצד השני. גם אצלנו. לא ידעתי. מי ששם את זה לא ידע שהצרכן הפשוט לא מבין שאוף טוב גם מוכרים בשר. Okay, והשלט הזה הוא לא כך הגיוני. והסיבה השלישית היא, לא אכפת לי. וזה הסיבה, זה הדבר שאני הכי שונא. מי שנוהג באוטו הזה, הנהג המסכן, כל פעם שהוא מתניע אותו, מופעל את האזעקה. כי מי שאינדס או אפיין את המפתח, שם את הפניק בטון במקום הכי לא הגיוני, המקום שבו כל פעם שהוא מפעיל את הסוויץ' הוא לוחץ על הכפתור. לא אכפת לי. אני הסתכלתי על השלט הזה הרבה פעמים, ניסיתי להבין באיזה קונסטלציה היית שם את השלט הזה איפשהו, אוקיי? מישהו שעשה את השלט הזה פשוט לא היה לו אכפת מכלום. בוא נעשה שלט. עכשיו, למה אני אספר לכם את כל זה? בגלל שאני אומר שגם אצלנו בפרסום ובשיווק ובמחירות, לפעמים הדברים מתקלקלים. זה לא בגלל שאנחנו לא אחראים, זה לא בגלל שאנחנו לא יודעים, זה לא בגלל שאנחנו בהכרח לא אכפת לנו, זה בגלל שהעולם משתנה ואנחנו לא תמיד מדביקים את הקצב. המטרה שלנו, כמו שאהרון אמר היום, זה לתת לכם את הסקרנות הזאת לשאול למה, לתת לכם את הכלים לדרוש יותר. אנחנו מאוד שמחים לארח פה גם את השותפים המקצועיים שלכם, את האנשים שהם עושים את העבודה מאחורי הקלעים, כי הם רוצים לתת לכם יותר. אם רק תדרשו. הנה כמה דברים בפרסום ובשיווק שאני אומר מקולקלים. בינואר יצא מחקר של חברת מילוור בראונד, שמי שהיה בכנס שלנו בינואר כבר נחשף אליו, אז אני אעשה את זה בקצרה. בעצם מדד את הצריכה, או את מגמות הצריכה של הצרכן בישראל למדיה. כלומר, איפה הצרכן בישראל מבלה את זמנו במדיה? וגילינו
ש-49% מזמנם הוא מבלה באינטרנט, 29% בטלוויזיה, וכולי וכולי, רדיו ועיתונות. אז לקחנו את הנתונים האלה והשווינו אותם לאיפה הכסף של המפרסמים, אם שם הצרכן נמצא, איפה הכסף של המפרסמים, וגילינו תמונה שבגדול אומרת משהו פה מקולקל, נכון? זאת אומרת, את המפרסמים בישראל לא שמים את כספם איפה שהצרכנים שלהם נמצאים. אוקיי, אז יש פה כמה דיסוננסים, אפשר לראות דיסוננס אחד הוא בעיתונות, ותחום הרכב מאוד מאוד חזק בעיתונות, אבל הצרכנים לא שמה. כמובן ההזדמנות היא באינטרנט. זה דבר ראשון שמקולקל. דבר שני שמקולקל זה אחוז ההקלקה. שמי שלא יודע, אני אסביר, אחוז ההקלקה זה אם שמתי באנר בדיספליי, כן, דיספליי זה בעצם שלטי החוצה של האינטרנט, אם שמתי באנרים באינטרנט, אז מתוך כל 100 חשיפות של הבאנר, אם הקליקו עליו פעם אחת, אנחנו באחוז הקלקה של 1, כן? מישהו פה יודע להגיד מה אחוז ההקלקה בדיספליי בישראל? למען האמת, בואו נעשה את זה עם הקליקר, אתן לכם פה 4 אופציות, רגע, בואו נראה להם את האופציות. אלו האופציות. אחוז ההקלקה בדיספליי בישראל, A, B, C או D, יש לכם 30 שניות להצביע. אני רואה אחוז ההשתתפות כבר עלה מהתרגיל פיילוט, אז אנחנו בכיוון. אוקיי, אז רובכם אומרים D, וחלקכם הגדול גם אומר C. אז אם אפשר להחזיר בבקשה למצגת. אז אחוז ההקלקה הוא באמת 0.13%. 0.13%. בואו ננסה להסביר לכם מה זה אומר. זה אומר שאם היה לי עכשיו דלי עם 1,000 פרסומות, הייתי זורק עליך אותו, מתוך ה-1,000 פרסומות הזה היית תופס פרסומת אחת. אוקיי? תחשבו רגע על הנתון הזה. זה אומר שאם הייתי עכשיו עושה, זורק עליך 1,000 פרסומות ותפסת רק אחד. זה לא נראה לכם מקולקל? זה מקולקל. עכשיו אנחנו, מה שמאפיין פה את הדבר הזה, למה זה מקולקל? זה בגלל שמעבר למספר האבסורד הזה, אנחנו יודעים שבשלוש שנים האחרונות, האחוז המשיך לרדת ב-40%. זאת אומרת, בשלוש שנים האחרונות ראינו ירידה של 40% בדבר הזה. עכשיו, הטכנולוגיה משתפרת, אנחנו יודעים להגיע יותר טוב לאנשים, ובהמשך אתם תראו כלים שיודעים לתת תוצאות של פי 10 ופי 15 יותר. למה אנחנו מסתפקים בזה? עוד משהו שמקולקל, אני יושב הרבה בבריפים עם מנהלי שיווק, עם חברות פרסום, שומעים את כל המטרות, את כל הקמפיין וכו' וכו', ובסוף הפעילות אני לוחש למנהל המותג, תגיד, מה המטרה של הקמפיין? והרבה פעמים אני שומע חשיפות, או קליקים, או אנחנו רוצים לייקים בפייסבוק. זאת מטרה שיווקית? משהו, מאז שהכניסה של הדיגיטל נכנסה לחיים שלנו, משהו השתנה בדיבור שלנו, אבל שום דבר לא השתנה, חבר'ה. המטרה השיווקית, אתם יודעים יותר טוב ממני, זה מודעות, זה מחירות, זה ליצור, להחדיר מותג חדש לשוק וכולי. אז בואו נגדיר מה המטרה השיווקית, ואחר כך אנחנו נגזור אחורה ונשתמש בכלים הנכונים שיעשו את ה... יתנו את המענה. עוד משהו שמקולקל. באותן שיחות, אני שומע, קניתי את הבאנר באתר ההוא לשבוע. אוקיי? באיזה פורטל גדול, באיזה נוכחות מרשימה. קניתי אותו לשבוע. למה? בסדר, למה? כאילו, אנחנו היום, מה יפה באינטרנט? מה מבדיל את האינטרנט מלהוריד דברים לדפוס? שהוא נותן לנו גמישות של ניהול 24/7. אם קנית אותו בשבוע, זה אומר שאתה הולך לבזבז כסף על שעות שהן לאו דווקא שעות יעילות. אם אני לומד שמ-12 בלילה עד 4 לפנות בוקר, אף אחד לא צופה או אף אחד לא מקליק, או כל מי שמקליק לא משאיר ליד, אז למה שאני אשים את הבאנר הזה שם, מ-12 עד 4 לפנות בוקר? בואו נשים את הכסף הזה במקום שהוא יותר יעיל. עוד משהו שמקולקל. בניתי את האתר לפי המלצות גדולי המומחים בתחום. גם את זה אני שומע הרבה. מצוין. אנחנו חייבים להתייעץ במומחים. זה סבבה לבנות אתר עם המלצות של אנשים שמבינים מה הם עושים. אבל היום יש כלים שיכולים
לתת לגולשים להחליט מהו האתר הטוב ביותר. אז בוא נעלה אתר, אנחנו לא יכולים להגדיר מראש, אנחנו לא יודעים, אף מומחה לא יודע להגיד מראש איזה אתר הוא הכי טוב. אין דבר כזה הכי טוב. בוא נעלה אתר עם כמה גרסאות, ואחרי כמה ימים שהגולשים, הצרכנים שלכם, הם יגידו לנו איזה אתר הוא הכי טוב. ואיתו נמשיך הלאה את הקמפיין. Okay, צריך להתחיל לחשוב ככה, צריך להתחיל לחשוב דיגיטל. למה? כי הדבר הכי חשוב זה שאנחנו כל הזמן נשתפר. אוקיי? Okay? אם אנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים למדוד, אנחנו לא יכולים להשתפר. בואו נשאל אתכם שאלה פה לקהל. מי פה יודע כמה עולה לכם למכור אוטו? כמה עולה לכם למכור אוטו? מי יודע? לא יכול להיות. לא מאמין לכם. מי יודע כמה עולה לכם למכור אוטו? אוקיי. מי עולה לכם, מי יודע כמה עולה למכור אוטו בחלוקה למדיות? כלומר, איזה מדיה מוכרת לי אוטו ביותר זול? אם אנחנו לא נדע את התשובות לשאלות האלה, אנחנו לא נוכל להשתפר. וזה הסוד של הדיגיטל. בסדר? לדעת הדברים האלה ומשם להשתפר. אבל למה אנחנו לא משתפרים? כי הרבה פעמים אנחנו מייחסים את הדיגיטל כאילו שהיא עוד מדיה, כאילו שהיא עוד מקום שבו אני יכול לעשות פרסום. וכמו שאהרן אמר בתחילת דבריו, אנחנו נמצאים בעידן שהכל קורה יותר מהר, אנחנו צריכים להתחיל לחשוב מחוץ לקופסה. עכשיו, הדיגיטל הוא לא מדיה. ואני ארגיע אתכם, אתם לא הראשונים שחטאתם בזה שחשבתם שמשהו חדש הוא מדיה. אם אני אסתכל עכשיו על הפרסומת הראשונה של הרכב ברדיו. אפשר להגביר בבקשה? It appears that everybody's ready. No need to worry about grandma's presence with the spacious luggage compartment. Get in, Rex, you're going too. And the new automobile will get you to your destination easily, safely and with the utmost economy. Solid comfort. That describes the אז זו הפרסומת הראשונה של רכב ברדיו, משנות ה-20, תחילת שנות ה-20. אבל זה לא פרסומת שעשתה שכל בשימוש במדיה הרדיופונית. לקחו מה שידעו, לקחו פרינט והקריאו את זה, הוסיפו לזה קצת מוזיקה ברקע. זה לא שימוש חכם במדיה הרדיופונית. טלוויזיה. תגביר בבקשה. In the 1958 Edsel, the car that's truly new, from nameplate to taillights. תודה. טוב, זה פרסומת רדיו שהוסיפו לתמונה. בסדר? זה לא שימוש נכון במדיה הטלוויזיונית. וגם היום אנחנו בדיגיטל עדיין לא עושים שימוש נכון במדיה הדיגיטלית. אנחנו עושים את מה שידענו לעשות. אנחנו שמים פרסומת טלוויזיה ותוקעים אותה באינטרנט בפרירולים או מידרולים. אנחנו לוקחים פרסומת עיתון, אוקיי? וקוראים לזה landing page, נכון? אנחנו צריכים להתחיל לחשוב על המדיה, על הדיגיטל, לא כמדיה, ולהתחיל לעשות דיגיטל. כי דיגיטל הוא יותר גדול ממדיה, בסדר? זה היה ה-fine tuning פה. דיגיטל מאפשר אחד לכל המדיות להיות יותר חכמות. כלומר, שלט חוצות יכול לייצר חוויה דיגיטלית, באמצעות QR code למשל, אוקיי? פרסומת בטלוויזיה יכולה לייצר חוויה שממשיכה אחרי זה על ידי זה שהיא אומרת, חפשו אותנו ב. אוקיי? או תמשיכו את התהליך שלכם עכשיו פה. אז אחד, הדיגיטל נותן לכל המדיות שלכם חוויה יותר מעמיקה, ושתיים, הדיגיטל נותן לכם כלים למדוד את כל מה שאמרנו שאנחנו צריכים למדוד כדי להתחיל להשתפר. אז הדיגיטל הוא כלי שמאפשר לנו למשל מיקוד ובחירה, כמו שלא היה לנו אף פעם. הדיגיטל הוא כלי שמאפשר לנו לשנות תוך כדי תנועה, דיברנו על זה. הדיגיטל הוא כלי שמאפשר לכם למדוד, זה מאוד מאוד חשוב, רק ככה אפשר להשתפר. והדיגיטל הוא כלי שמאפשר לכם לגעת בצרכן, בין אם זה בשיווק, שאנחנו ממש יכולים לעשות איתו יותר, ובין אם זה בשירות, אגב. צוות המומחים שלנו היום יעלה פה וידבר על כל הדברים האלה שאתם יכולים לעשות בדיגיטל, וננסה לתת לכם כלים פרקטיים שאתם יכולים לקחת הביתה. אנחנו לא מצפים מכם, מנהלי המותג, מנהלי השיווק, מנהלי המחירות,
לחזור הביתה, להיכנס למחשב ולהתחיל לעשות את זה. אנחנו יודעים שאתם אנשים עסוקים ואין לכם את הבנדוויץ לזה. אנחנו כן רוצים שתיקחו ושתדעו מה קיים, שתדעו מה אתם יכולים לדרוש, כדי שהשותפים המקצועיים שלכם יאותגרו ויתנו לכם יותר. כשאתם תקבלו יותר על הכסף, אתם תקבלו יותר מהשיווק שלכם, ואתם תצליחו לגדול באמצעות הדיגיטל. אז שיהיה לכם יום מעניין ופורה, ותשתתפו ותשאלו אם יש דברים שמעניינים אתכם.